אשריתם ימי דרך העוסקים בתורת אדוני, אשר אין עוצרי עדותה בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו, החלי קונו דרכי, תסתכלו, תעקבו, ב' ג' ד' 8 פסוקים כולם, כולם, על כל האלף ב', כולם רק על התורה, על מעלת התורה ועל מעלת לומדיה. והפרק הראשון בתהילים, שאיש אשר לא הנח בעצת הרשעים ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, והיה כי עץ תול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו וענהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. תסתכלו על הפסוקים רבותיי, תסתכלו מה מדבר דוד המלך. לא איזה פרייר אחד קם היום, נהיה לי איזה זמר ועף, לא איזה אחד נהיה לי, אני יודע, פתאום ראש עיר, ראש ממשלה, ואחרי סדרות הוא מוכר אבטיחים בבסטה. לא, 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 שמטס. אתה אומר אתכם על אנשים ערכיים, לא אחד שעשה לי איזה תואר בי-אה, הוא עשה תואר אצל הקדוש ברוך הוא, לא פה, העתיק מכולם במבחן ושלחו לו את התשובות באייפון. נחרת, נדבר אתכם על אחד שישב למד כל הלילה, כל יום, כל היום, מלך, והוא מעיד על עצמו, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי על עדותיך. ריבונו של עולם, כל יום הייתי מחשב, מלך. אתם יודעים מה זה מלך? הגמרא אומרת לב מלך, מי ידע? מי יכול להתעסק? לב מלך. אתם יודעים איזה כאב ראש? תעסק עם המלך הזה, עם המלך ההוא, וסידורים שלו. אדוני המלך אין זה, אדוני המלך אין זה. וואו, מי יכול? משה רבנו זה היה בגדר המלך, ואם ישור הוא מלך מתעסק רשעיו. לך תתעסק עם כל הדברים האלה. דוד המלך רבותיי מלך. ואומרים חזל, כמה שהוא היה מלך, מה הוא אומר? חישבתי דרכי, כל יום הייתי מחשב. היום אני אדבר עם מלך פלוני ומלך אלמוני ואני אסדר את הסידור הזה וסידור הזה. חישבתי דרכי. אני בדרך הולך ואשיב הרגליים שלי היו לוקחים אותי לבד לבית המדרש. הוא יושב ולומד. דוד המלך עושה את עצמו כמו מדבר. דורכים עליו, מקללים אותו, שונאים אותו. מקטנותו זרקו אותו החוצה. הוא לא היה אוכל עם האחים שלו. אבא שלו אמר לו שהוא ממזר. האחים שלו ודאי השלימו עם זה שהוא ממזר. רבותיי, האדם הזה נרמס, אבל כל הזמן הוא דבוק באלוקיו. הוא כל הזמן שר. אין לו הפסקה בשירה, אין לו הפסקה בקשר שלו עם אבורי דבר. הוא כל הזמן מחובר למי שאמר והיה עולם.